تجوم لحلقك بزي شاني شمين تجد تجد شاني عشان بزي ها؟ هل شمين تصلي على بيارك؟ ها؟ זה שהוא ככה פיפ מלאם בזה, אתה חושב שהוא אשם. וזה שאני פותח את המילקי ואף על השוקר לדשפיץ. וואלה, באמת, בדבר הזה אני מסכים עם בשבע עוד. כל פעם שפותחים את הדני, ינדלך על היחווס ונחסוי לי קטן מהשוקולד. על הנימה. מי בעד וזרוק את מצבע? אני. אני, אני. כפי שאתם רואים, מעולם לא הייתה מפלגת עבודה מאוחדת כל כך. עכשיו, שאנחנו... עכשיו שזה רק להיות מצבע, אפשר לשקם את המפלגה. כן. ובצעד ראשון לקראת איחוי הקלעים, אני מציע שנבחר יושב ראש חדש. אני מציע את עצמי. אני מציע את עצמי. לא. אתה? אתה מציע את עצמך? אתה הרי אחראי לפיצוץ הכור בצ'רנוביל. תשתוק שמן, אתה אשם בגלות בבל. מי בעד לזרוק את פרס? מי בעד לזרוק את פועה ממפלגת העבודה? מי בעד להקים מזרקה? כאן ממפלגת העבודה ואני מחזיר את השידור. ואתה רבותיי, אני שמח להזמין את ראש הדסק לענייני ערבים בחדשות ערוץ 10, צבי יחזקאלי. חשש במגזר החרדי, כתבנו פגש היום את יושב ראש שינוי, טומי לפיד, הנה. שלום לך מנהיג שינוי ושר המשפטים המיועד מר טומי לפיד. מה תחזור בבקשה על מה שאמרת באופן אירופאי ותרבותי שנשמע. אמרתי שלום לך מנהיג שינוי ושר המשפטים מר טומי לפיד. אני שומע אותך, אתה לא צריך לחזור על זה. אז למה ביקשת שאני אחזור? כי זה נעים לשמוע, אני רוצה לפנות באמצעותך לכל החרדים ולהרגיע אותם. אני לא אוכל חרדים כמו שמציירים אותי. תשאל למה אני לא אוכל חרדים. למה אתה לא אוכל חרדים? כי הם כשרים, זה לא טעים. אז יש להם מה לחשוש ממך או אין להם? לא, אין להם. אני לא אחוקק חוקים נגד חרדים, אפילו על חוק האוטובוסים בשבת, אני מוכן להתגמש. מה ההתגמשות בדיוק? שהאוטובוסים שייסעו בשבת לא יהיו חייבים לדרוס חרדים בדרך. מה עם חוק רוחות ילדים, אדוני? אני לא אבטל את החוק, אני רק אשנה אותו, כך שהכסף יגיע למשפחות באמת ברוכות. ומה זה משפחות באמת ברוכות? משפחה שמבורכת בילד שקוראים לו יאיר בני. תיתן לי לא יהודים לעלות לארץ? ג'יזוס קרייס, חס וחלילה. כל אחד שירצה לעלות יצטרך להצהיר שהוא מקפיד על בשר וחלב. מה זאת אומרת מקפיד על בשר וחלב? זאת אומרת שהוא מקפיד לאכול בשר עם חלב. עכשיו ברשותך אני רוצה לפנות לציבור החרדי באופן בלתי אמצעי ולהזמין את כל החרדים לבוא ולעשות אצלי שבת. מתי? ביום ראשון נלך ביחד לכנסייה ונשיר שירים של קושים. של מי? קושים. של קושים. שאול מופז, אבל עכשיו בסוף השבוע יחול יום הולדתו של מאיר אריאל זכרונו לברכה. ביום ראשון תתקיים הופעה מיוחדת משירה בברבי בתל אביב, שבין השאר משתתפת בו רונית שחר. על הבמה נמצאים בן ארצי ורונית שחר עם שיר של מאיר אריאל שהופק במיוחד לתוכנית שלנו. עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. בבקשה. מס הכנסה הם יקלו לי מגבר, מס ערך מוסף הם יקלו לי משדר, חברת החשמל יקלו לי מצבר, מנהל המים סתמו לי באר, ראיתי שאני מדרדר למשבר, התחלתי עוזר, אבל עברנו את פרעה, אז נעבור גם את זה. טעות במחשב, עלתה לי דיון, כספומט בלילה, יתרת חשבון, מזכירה אלקטרונית, דחתה לי ראיון, שופט אוטומטי, שלה לי רישיון, לעורך דין מכני, שלשלתי אסימון, בחריץ הפה, אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. למדתי מקצוע מועיל ונחות, כדי שלא יהיה דחוק ולחוץ. התמדתי בו, הייתי חרוץ, רם כישלון המערכת גם כן היה חרוץ. מצאתי את עצמי עם המקצוע בחוץ, הולך ורזה, אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. לפעמים אני חוטף את זה באוטובוס צפוף, או ביציאה ממגרש את אני דרוך ולחוף. לפעמים הרחוב ברוב חיכוך ושפשוף, רוב ביקוש לאיזה עושר חטוף,
בגב, בצלעות, לפעמים בפרצוף, המרפק הזה. אבל עברנו את פרעות, נעבור גם את זה. הסתובבתי קצת זמן ללא מטרה, ללא הגדרה וללא פשרה. איבדתי גובה וקצת הכרה, חשבתי אולי בכל זאת הגדרה שתיתן תשובה חדה וברורה. נקראתי על זה, אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. ועכשיו אני רואה בזמן חדש, ולמען האמת אני די אדיש. המצב אמנם ביש, אך איני מרגיש. אין לי לב לכל החומר שהמרקם מגיש. בשלטון אמנם יורד אל הכביש, ואני מתבזר. אבל עברנו את פרעה, אז אולי נעבור גם את זה. מדהים, יפה. ואנחנו לשאר ענייני היום, אם כן עדכונים שאנחנו קיבלים עכשיו מהחדשות, ראש הממשלה אריאל שרון, זהו, זה היה הידיעה. כתבנו שוחח היום עם שר הביטחון שאול מופז על הפעולות האחרונות של צה"ל בשטחים, הנה שרון. ומצפון לדרום בפאתי עזה. שלום לשר הביטחון מר שאול מופז. תגיד באמא שלך, אני אראה לך שימנו אותי לשר הביטחון, באמא שלך, דבר, תגיד. אין לי מושג, אדוני, אני רוצה לשאול אותך משהו. בקשר לפעילות צה"ל בשכם? שיהיה ברור, מי שאחראי לכמויות הגשם האלה זה אני. אתה קשור לגשם? בהחלט, בוא אני אוכיח לך. האם בחורף שעבר ירד גשם? לא. האם בחורף הזה ירד גשם? כן, יורד הרבה. האם אני שר ביטחון בחורף הזה? כן. כמה זה אחד ועוד אחד? שתיים. אתה רואה? לפי מה שרואים בטלוויזיה בזמן האחרון, עושה רושם שהפעולות של צה"ל בקסבה של שכם הן קצת קיצוניות. הגדר קיצוני. אתם עושים בתים, מחריבים סמטאות. הגדר עושים ומחריבים. נו באמת, מר מופז, השאלה שאני מנסה לשאול אותך זה ש... הגדר מר מופז. נו מר מופז, זה אתה, שר הביטחון. נכון, ותגיד, אני אומר לך שימנו אותי לשר הביטחון, אני אמשיך להיות שר הביטחון. מי מה שמה אתה אומר? אני לא יודע, מר מופז, בעניין שכם, בוא תנסה להתייחס לעניין שכם בכל זאת. בעניין שכם אנחנו עושים את מה שצריך לעשות כדי להרגיע את האזור, וכפי שאתה יכול לראות מאחוריי, הקסבה מאוד רגועה עכשיו. מה יש מאחוריך? הקסבה של שכם. איפה? הנה, זה הקסבה של שכם. זה שדה. מעניין מה אפשר לעשות עם כמה דחפורים ביומיים. רגע, אתה לא מופתע? תשמע, אני בהלם. כן, למה? לא יפה? זה בעייתי, לתושבים אין איפה לגור. חשבתי על זה, השארנו מכל בית כמה בלוקים קטנים. ומה זה יעזור? הגשם ישקה את הבלוקים, ואז יגדלו להם בתים חדשים. ומה אז? להרוס אותם, אבל זאת לא השאלה. מה השאלה? השאלה, אם ימנו אותי לשר הביטחון. בי מה שחמת יודע, ימנו אותי, אתה דבר. נכון, אתה יכול, אני לא יכול לבוא באמת, אז דבר. מה מופז, אתה ממש מגזים, אתה לא עונה על שום שאלה. שאלה אחת לא ענית. רגע, רגע, אתה מדבר עליי לא יפה, נכון? כן, אני מדבר לך לא יפה. אז דבר לא יפה! אתה דבר לא יפה! מה יש לך? מה אתה עושה? שלא ירד על השמש. עושה לי כתם בגרון. מה זה העץ הזה שם מאחוריך? זה הסמל של גולני, זה מה שנשאר מהקסבה. תודה לך מר מופז. שלום רב לך. I'm singing in the rain. האורחות הבאות שלי היו אמורות לעלות מחר בתוכנית חדשה על סקס בערוץ 10. לפני 4 שעות הודיע להם מועצת הערוץ שהתוכנית בוטה מדי, ובינתיים היא לא תשודר. אני שמח להזמין את אריק אברמן ושירלי גליק. אתה מתנשק איתנו ואתה כזה קרוב אלינו. תשמעו, יקירותיי, אני קצת מבואס מהבשורה הזאת, לא לזה התכוננו. ואיך שמעתם על ה... ממש לפני כמה שעות טלפון שכרגע הוועדה מעוניינת שלא נעלה מחר לשידור. המלצה חמה. כן,
רגע, לא ציפיתם שזה יקרה? ממש לא. ממש לא. האמת שלא חשבנו שזה יהיה קל. זה היה אמור לבוא עם רעש, אבל ככה. אמרנו תוכנית סקס קליל, מדברים על סקס כמו שכולם מדברים בבית, לא שום דבר שונה. לא קצת בוטה מדי? לא פתאום. לא? מה בוטה? תראו, אנחנו חיפשנו מספר שניות להקרין, ובקושי מצאנו 18 שניות שאין שם אבחרז וכף. בואו נראה הדגמה של שיחת סקס. הלו. היי. שלום. עם מי אני? עם צילי וגילי. וצילי וגילי רוצות לשמוע אותי מתענגת? מאוד, זה החלום שלנו. הן רוצות לשמוע אותי נוגעת בעצמי? נורא. אני חייב לומר שזה לאט זה מתפתח. כן. והשידור עובר להיות בגרמניה. אי אפשר לדבר על זה. האמת היא שאנחנו, שתינו מאוד חנוניות, לקחו שתיים חנוניות לעשות תוכנית, זה מה שיצא, אבל אנחנו האמת מאוד הובכנו מכל הסיפור. היו המון קטעים מאוד מביכים, שאנחנו אדומות לחלוטין ומגלות עולם חדש לגמרי. את רוצה שאני אפשיט אותך ואני... טוב, אם את מכריחה אותי נורא, אז אני אגיד שכן, בשביל הכיף שלנו. אתה יודע, אי אפשר לדבר על סקס בלי להשתמש במילים האלה, זה... לא, אני חייב להבין, אני חושב שזה... די מבאס ודי מתסכל שמגיעה כזאת בשורה. מה עשיתם? איך הגבתם? כאילו, מה, התבאסתם מאוד? כן, כן. לא, כי זה יבוא, זה יקרה. זה יהיה? זה יהיה. בטח זה יהיה בשלוש בבוקר, שלא בא הציבור. זה שנייה לפני מרב מיכאל, שהיא תוכל ישר להגיב על זה. היו תוכלות שהקלטתם וידועים של זוגות. כן. מה היה הוידועי שאמרתם? לא יכול להיות. לא, זה, אנחנו עשינו תוכנית על ביזר, שכנראה היא שוב לא תשוגר, כנראה יש הרגשה כזאת. והיה בחור מפורסם שאמר שהם הכניסו איגואנה למיטה. אנחנו, הסנטר שלנו נפל. לא, ואנחנו בעד תנו לחיות לחיות, שלא תסתכל עלינו ככה. זה היה קשה. מסכנה איגואנה? לגמרי. היא לא יודעה מה היא עושה. במקרה הזה באמת הכי מסכנה איגואנה. מה יצחיק אתכם בתוכניות שהקלטתם? המון דברים. הכי מוזר זה שאתה יוצא למשל רחוב לשאול אנשים ברחוב, אתה לא יודע עליהם שום פרט, שום דבר. אני אדייק קצת בסיפורים, כי את התוכניות שלכם... יש לנו משאל רחוב, כל תוכנית שאנחנו שואלים אנשים רגילים מה הם אומרים. ופשוט אתה לא יודע שום דבר על אותו בן אדם, ותוך שניות אני יודעת את כל חיי המין שלו. שלישי, עם פרצד, או מה, זה אם הוא אוהב למעלה, הוא למעלה. עשתה רביעיות, לא עשתה רביעיות, ואתה אומר, וואו, אני אפגוש את הבחורה הזאת, אני אראה אותה עוד פעם ברחוב, אני לא יודעת איך קוראים לה, אבל אני יודעת בדיוק מה היא אוהבת. עכשיו, כל הכיף שאנחנו אומרות להיות, יואו, מגניב, כאילו, נורא קוליות כאלה, כי אנחנו עושות תוכנית סקס, אבל אנחנו שתנו המיקרופון, יש קטעים שהוא רואה. אני לא רוצה שתגיעי לי במיקרופון, בסדר? תגידי רגע, היו כאלה בנות שהבאתם למיקרופון, אמרו, אוי, איזה יפי. כן, זה לא, אגב, ביקשת מיקרופון שיהיה לנו הפומפון. הפומפון, שהוא יהיה ורוד. פומפונים. עכשיו, לא היה פומפון ורוד, הביאו לנו פומפון בצבע אור. זה גם נראה כאילו, הסוף של כל הסיפור הזה, זה נראה כאילו זה המיקרופון שלה. אני לא רוצה להיכנס איתך לשיחה על הנושא הזה. אפרופו אביזרים, מה אכלתם? אז זהו, יש לנו מישהי שמביאה כל תוכנית אביזרים, וחוץ מהשטרונגולים הרגילים. לא, בננה מבשור. עזוב, זה אלמנטרי. מה, כמו? היא הביאה לאחת התוכניות תחתונים מתלקקים, וכולנו העברנו בפאנל את התחתונים האלה. עכשיו, כל הקצה מישמיש. אמור להיות. מה? זה לא. מה? הוא מבין בעניינים. אתה יודע על מה אנחנו מדברות, יש לנו הרגשה. לא, אבל מה זה משבת? זה מכנס טניס. אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. תחתונים מתלקקים זה משהו שדוגמניות אוהבות זה עם מעט מאוד קלוריות. כי זה פשוט גם לא טעים. זה בעיה. זה עם צבעי מאכל. זה לא בריא. זה משמין. פשוט זה נדבק לשיניים, כולנו חייכנו אחר כך, והיה לנו כתום בתוך הפה, זה היה מקסים. הבנתי שבכל זאת, בזמן המלחמה שתהיה עם עיראק, אתם תסקרו מפגשים חברתיים. כן, גויסנו איתם ערוץ 10 בימי המלחמה. מה, תיכנסו לבתים? כן. שלום, כנסי, כנסי! רק בתים שיש בהם ממד, אני לא מוכנה סתם להסתובב, חוץ מזה שזה בעיה. יש 40 בתים שיש להם ממד. כן, לגמרי מגויסות, לא האמנו ש... אבל את, היית בת 6 במלחמה הקודמת. 3.5, היית בכזה... לא, מה אתם זוכרו במלחמה הקודמת? אני הייתי בטירונות, היו הרבה מאוד חוויות מדהימות, סבא חולה אלצהיימר בבית, ומחנה 80 כולם רצים עם מסכות.